נשאלתי עוד לגבי פרסום שלילי, האם יש דבר כזה פרסום שלילי? אחד היתרונות של פרסום זה שבעצם אנחנו מפרסמים את עצמנו, אבל אם מישהו נגיד עושה איזשהו שיימינג או איזשהו פרסום שלילי, אז קודם כל אני חושב שצריך להגיב, אם מישהו כתב משהו לא טוב על השירות או המוצר של אותו בעל עסק, התפקיד שלנו הוא קודם כל להגיב, ואם באמת הייתה תקלה, הוא קיבל שירות לא טוב, הוא קיבל מוצר לא טוב, אז קודם כל זה אחלה הזדמנות מבחינתנו לשפר ולתקן. קודם כל, אם אנחנו יכולים להחליף לו, לפצות אותו, לתת לו שירות הרבה יותר טוב, בסדר? ולהעיד על זה, ואז יכול להיות שהוא יכתוב פרסום חיובי עלינו. פרסום בסוף הוא פרסום. ככל שיהיו יותר פרסומים חיוביים עלינו, אז כמות הפרסומים השליליים תהיה יותר ויותר נמוכה, אז יהיה מצב טוב. האם נוכל שתמיד כל העולם יאהב את אותו בעל עסק? כנראה שלא. תמיד שמישהו מצליחן, אז תמיד יש לו כמה שזה פחות משמח אותם. אז לפעמים גם זה יוצר איזשהו פרסום לא טוב. אבל אם נצליח לייצר פרסום חיובי עלינו, שלקוחות מעידים עלינו, שהמוצרים שלנו, שהשירותים שלנו הם טובים, אז בסוף יש משקל ודבר שייצר איזון בין מה באמת חושבים על העסק שלנו.